שלום וברוכים הבאים לעוד ביקורת מבית בריף, הכנות הגרפיקה וצעצועים המובילה בכרמיאל. והפעם אנחנו הולכים לעשות ביקורת על מוצר נורא נחמד בשם מכני. אוקיי? זה מגיע בארבע אופציות שונות: טרקטור, אופנוע, מכונית מרוץ והמסוק. אנחנו נתמקד בערכה של המסוק ונראה בדיוק מה זה. כפי שניתן לראות מהקופסה, יש לזה עיצוב נורא מדליק. אוקיי, יש למעלה את השם של המוצר שזה מכני והליקופטר באוויר, שזה הדגם שאנחנו הולכים להתמקד בו עכשיו. יש בפינה הימנית את הגיל, שזה מ8+, שזה רמה לא קשה ולא קלה מדי, שזה נורא נחמד. יש את הכמות חלקים, שזה הדגם הספציפי הזה, זה 207. חלקים, יש את התמונה של כמות החלקים שיש בפנים, איך שזה מפורק. אוקיי, מאחורה ניתן לראות עוד זווית של המוצר עצמו, שזה המסוק. אחר כך בצד שמאל יש את כל העניין הזה של עוד 3 המוצרים הנוספים של אותה חברה, שזה הטרקטור שהוא ב65 חלקים, האופנוע שהוא 56 חלקים, והמכונית מרוץ שזה 186 חלקים. בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש בפנים. טוב, אחרי שפתחנו את הקופסה, זה מה שנגלה לנו בפנים. יש לנו פה בעצם את כל החלקים בשקית מסודר. יש איזה משקל נורא נחמד, כי זה הכל עשוי מברזל. יש קצת פלסטיקים, הרוב זה ברזל וברגים, וזה נורא נחמד. כמובן דף ההוראות בעברית, שלב אחרי שלב, עם כל הכמות של החלקים שאמורים להיות בפנים. אוקיי, תכף נגיע לזה. ואיזשהו סוג של קרטון פרסום לשאר המוצרים של אותה חברה, של דיאמנט. אוקיי, ובואו נבנה את ההליקופטר ונראה איך הוא יוצא. זהו, כפי שאתם רואים, זה המוצר המוגמר. זה היה נורא נחמד להרכיב אותו, היו חלקים קצת מאתגרים. הוא נורא כבד יחסית לגודל שלו, רוב החלקים שלו זה מברזל, חוץ מהחלקים האדומים שהם בעצם מפלסטיק, זה הכל עשוי מברזל. הגודל שלו אני משער בסביבות ה-30 סנטימטר, אולי טיפה יותר, הגובה גם בסביבות ה-10. מה שנחמד בזה שהפלופלור מסתובב, אפשר לסובב את הפלופלור, הרוטר מאחורה גם מסתובב, טיפה יותר קשה, אפשר לשחרר את ההברגה אבל הוא עדיין מסתובב. יש לו גלגלים, הקוקפיט נפתח, שזה משהו נורא נחמד, מדליק, יש בפנים את הכיסא וג'ויסטיק קטן, יש מקדימה את הרובה כביכול. זה ממש נחמד, זה ממש תענוג לשבת כאילו עם הילד וההורה, לעשות שיתוף פעולה ביחד ולהרכיב. לסיכום, מוצר חביב, מוצר נחמד, מומלץ מאוד למי שאוהב לבנות ולהרכיב דברים. אם אתם רוצים, אתם יכולים לראות למטה קישור לעמוד פייסבוק של בריף, ששם אנחנו מעלים כל הזמן תמונות וסרטונים חדשים על מוצרים חדשים, וכמובן אתם יכולים להירשם פה לערוץ יוטיוב שלנו ולהיות מעודכנים כל הזמן מה שקורה. זהו, אז נתראה בביקורת הבאה.